אם אני רואה אנשים, רואה מישהו עם חולצה בלויה, מרחם, כך תן לו, תן לו, אחי מסכן. אתה הסתכלת על האחיין שלך? הסתכלת על ילדי אחיך? על הילדות של אחותך? אתה הסתכלת עם מה הם לבושים? מה אולי להם קרוע בבגדים? אתה הסתכלת לפני שקנית על הילדים שלך עוד ועוד ועוד, אולי גם הם צריכים? אתה נותן לאשתך הכל, אשריך! אבל שמעת את גיסתך, אשת אחיך? אולי גם רוצה לקנות? אולי גם הוא רוצה לקנות לה? אולי גם היא רוצה שיקנו לה ואין? הוצאת משלך ונתת? היית אח? היית אח נאמן? היה אכפת לך? איפה האחים שלנו? איפה האחים בינינו? איפה האחים שצריכים ללמד אותנו מה זה להיות אחים? אתה אוכל, בדקת שלאחיך בצלחת יש גם אוכל? אתה עושה סעודה, קראת להם לבוא? אתה פותח מנגל, לכולם אתה קורא, לאחים שלך קראת? לכל הזרים שבאים, אוכלים, ואז גם מלכלכים, קראת להם להגיע. ומה עם האחים? כל החברים יותר טובים מאחיך? למה? כי אתה מאלה שבוחרים? אתה מאלה שלא נאמנים? אחרי 120, עוד בעולם הזה, אתה אצל הקדוש ברוך הוא לא השיבנו. אחרי 120, יסתכל עליך. בגאולה, אתה האחרון שיחשבו לגאול אותך. כי אתה גועל נפש לאח שלך. כי אתה מגיל את הקדוש ברוך הוא בזה שאתה אח שזורק. אח שלא מגן. ועל זה אומרת התורה, סוף הימים מלחמת אחים תהיה. אז כולם אומרים, מה, נלחם אחד בתוך השני בעם שלנו? מה, אתה חושב שזה יקרה? זה כבר קורה. אבל איך אמר אותו חסיד לב, מה אתה מופתע? אתה מופתע במלחמת אחים ברחוב, בעיר, במדינה? היום בתוך בית, שני אחים זרים זה לזה, אויבים זה לזה. ממה אתה מופתע?